שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 ביוני 2016, אתמול, ה-23 ליוני, הוכיח את עצמו כיום מאוד מעייף, מאוד מתיש. הרבה מאוד אנשים חוו התשה רגשית, הרבה מאוד מתח. האספקט הזה שאנחנו חווים בשמיים של מרקורי ב-150 מעלות לפלוטו, מאוד מאוד מעייף, מאוד מאוד מעייף, וגם היום אנחנו יכולים לחוש אותו. בוא באמת נעבור על היום ונראה איך אנחנו עוברים אותו ביחד. קודם כל, ירח בדלי במשולש למרקורי בבוקר, זמן שבו התקשורת שלנו יוצאת החוצה בצורה חלקה וטובה יותר, ואנחנו גם יכולים לקבל רעיונות חדשים, כל מה שקשור למילה הכתובה, כל מה שקשור לחוזים, כל מה שקשור לספרים, כל מה שקשור לברבליות, פועל בצורה טובה יותר, יותר חלקה. וזה נהדר. אבל הצהריים הם עם אספקט וולוטלי, יש מרובה למרס, בין הירח למרס, זמן שאסור לנו להיכנס לריבים, אסור לנו להיכנס לוויכוחים, צריך להיזהר מזה בצהריים, במיוחד במערכות יחסים. אחר הצהריים, הוא רגיש מבחינת מערכות יחסים, והדבר הזה נרגע רק מאוחר בלילה עם משולש לג'ונו. אז באמת, take it easy בימים האלה, take it easy ותעשו טיפה יותר לאט, טיפה פחות, ואל תיכסו על עצמכם שאתם לא מספיקים הכל. תטעינו את הבטריות שלכם ביום השישי הזה ככל שתוכלו. הוויקנד הגיע אלינו לטובה ומגיע לנו. אז שיהיה לכם יום מצוין וויקנד מצוין. כאן בועז פיילר, להתראות.